בכנסת יש כנס מאוד גדול של נשים שמתמודדות לרשויות המקומיות. הבחירות אמורות להיות בחודש נובמבר. אני אומרת שהן אמורות להיות בחודש נובמבר, כי אם יקרה משהו במערכת הפוליטית והבחירות לכנסת יהיו בנובמבר, אז עלול להידחות. אבל התאריך הקבוע פעם בחמש שנים, נובמבר 2018, את הכנס ארגנה היום בין השאר חברת הכנסת עליזה לוי, על מנת לתת דחיפה לנשים שיתמודדו, שיכנסו לזירה הפוליטית. יש לא מעט נשים שהגיעו, שתיים איתנו כאן. סמירה רדה אמרן, מתמודדת לראשות המועצה המקומית עין קיניה, שלום לך. מיטל להבי, מתמודדת לראשות העיר תל אביב, תל אביב יפו, תמיד מתקנים אותנו ואומרים לנו, יושבת ראש סיעת מרץ בעיריית תל אביב נכון להיום. ולצדכן חברת הכנסת יעל גרמן, יש עתיד, שרה לשעבר, שרת הבריאות לשעבר, וכמובן ראשת העיר הרצליה, שלום לך. שלום וברכה. טוב, אז קודם כל אני רוצה לשאול, כשאלת פתיחה, כנס בכנסת זה אירוע מעצים? בעיניי כן. לראות כל כך הרבה נשים, 70 נשים, עם תגבורת של חברי כנסת, שחלקם היו גם כן חברות מועצה וחלקן אפילו ראשות עיר. עם הקריאה הזאת תתמודדי, עם האמירה הזאת שהגיע הזמן, וזה לא רק כנס בכנסת, זה כנס בכנסת שמגובה בחקיקה, חקיקה שמחטיפה תוספת של 15% לתקציב סיעות שיש בהם נשים, אז אני חושבת שזה מאוד משמעותי בסופו של. חקיקה שלא עברה מעולם. אבל אני יודעת שהתקציבים גדלו ב-15%. התקציבים גדלו? התקציבים גדלו חד משמעית. לסיעות שיש בהם נשים, תהיה תוספת תקציב של 15%. אני עד כמה שאני זוכרת, בבחירות הקודמות גם כן הייתה הצעה כזאת לתגמל, ואני לא. חד וחלק, 15%, ואני יודעת יפה מאוד שישנם היום סיעות שמחפשות נשים, כדי שבאמת תסכנה בתוספת הזאת. את רואה? וכבר מביא לתוצאות. כסף כבר מביא לתוצאות. אוקיי. ומה את נרגשת? אני באה למקום שבגלל כל החוויה הזאת היא מעצימה, כי מישהי שבאה מאזור שבחיים לא חווה בחירות מלכתחילה. זה בשבילנו פעם ראשונה מכל דבר, פעם ראשונה בחירות, פעם ראשונה אישה, פעם ראשונה הכל. למה בעין קיניה לא היו עד היום בחירות? לא, בכל רמת הגולן לא היו אף פעם בחירות, תמיד היו ועדות קרואות. Mm-hmm. וזה פעם, כאילו כל החוויה היא חדשה. ובשבילי היא מאוד מעצימה, ולהרגיש שיש באמת רוח גבית, איך שאומרים, ויש את עמותת כן, שהיא תומכת ומלמדת ומכוונת. זה מאוד מחזק ועוזר להתמודד מול כל הקשיים וההתנגדויות. כמה תושבים יש בעין קיניה? 2,300 בערך. וכמה מועמדים? 4. כולל אותך? בנוסף אליי, 4 גברים ואני. כן, ומה הסיכויים שלך? אני רוצה להאמין גדולים, לצערי לא, אבל גם, תראי, המצב שם מאוד מאוד מורכב, לאף אחד אין סיכויים, ורוב האנשים מאמינים עדיין שלא יהיו בחירות. לא שכל זה רק חושבים שלא יהיו בכלל מאמינים בחירות, לא רוצים בחירות? לא רוצים, והם מאמינים שזה יתבטל. לא רוצים מסיבות פוליטיות, בגלל שמדובר בכפרים שלמעשה היו, חלק מהם לפחות עדיין נאמנות סורית, נכון? חלק מהם עדיין הם נאמנות סורית ולא רוצים שיהיה בחירות. וחלק מהם שהם היותר צעירים והמשכילים, מאמינים שזה בכלל הליך לא דמוקרטי. שבחירות זה הליך לא דמוקרטי? נכון, בכפרים, כי מי שמותר לו להתמודד הוא רק בעל אזרחות. והתושבי קבע לא מותר להם להתמודד, רק מותר להם להצביע. אז כל הליך הוא לא דמוקרטי, גם אם זה בחירות. אז גם אלה מתנגדים. כאילו, ההתנגדויות מכל מיני טעמים, ונשים בכלל, כאילו. זהו, זאת השאלה הבאה. השאלה הבאה, כן, היא לא, כמו שאמרו בכנס, כאילו, הם מקבלים שנשים יהיו מובילות בתחום החינוך, ובתחום הפיננסים, ובכל מיני תחומים, אבל בפוליטיקה פחות. למה? הם לא מכירים את זה. זה לא המקום של נשים עדיין. ויש לנו את העניין הדתי, שעד עכשיו הוא מאוד מגביל. האישה שם נמצאת במסגרת די מוכרת, והם לא רוצים שהאישה תצא מהמסגרת הזאת בינתיים. כן, תשארי בבית, במטבח. טוב, בתל אביב. לא, את יכולה לצאת להביא פרנסה, אבל לא מהמועצה המקומית.
מהבית ספר, מהבנק. אז בקיצור, יש לך שם, יש לך הרבה עבודה לפחות על מנת לפרוץ את התקרה הזאת. בתל אביב, טוב, זה לא המצב בתל אביב. גם בתל אביב יש תקרות, תקרות מסוג אחר. קודם כל אנחנו מדברים על 440 אלף מצביעים, שזה קנה מידה ממש אחר. ראש עיר שכבר מכהן 20 שנה, ושיש לו מוניטין עם כל הכבוד של מנהל מאוד מוכשר ושל איש שעושה הרבה. זאת התמודדות לא פשוטה. תקרת הזכוכית נקראת רון חולדאי. תקרת הזכוכית נקראת רון חולדאי, ואני אומר עוד משהו, מעולם לא הייתה ראשת עיר בתל אביב. עד היום תמיד היו ראשי ערים. התמודדה פעם גולדה מאיר, ניצחה, באותה תקופה היה פתק אחד, והיא לא הצליחה לייצר קואליציה עם הדתיים, ולכן היא לא כיהנה כראשת עיר. מעולם לא הייתה ראשת עיר בתל אביב. בכלל, התפיסה גם לגבי ערים גדולות, שקצת מתנתצת בזמן האחרון, מתוך זה שיש יותר ויותר חברי מועצה שנבחרו לראשי ערים, זה שראש עיר בדרך כלל בא מהחוצה, מבחוץ, מהגוורדיה הצבאית. גם לגבי תל אביב, מיד הייתה סימן של האלופה הזאת השתחררה, אולי היא תבוא לתל אביב, האלוף הזה ישתחרר, אולי הוא יבוא לתל אביב. כן, מה שנקרא איזשהו... כוכבים נופלים. כוכבים נופלים. חושבים שהם יפלו מהשמיים. ואני חושבת שדווקא התרבות הזאת של לצמוח מהמקום, להיות מחובר לדנ"א המקומי, להכיר את התרבות המקומית, את האוכלוסייה המקומית, על כל הגוונים שלה, כולל את השקופים, גם אצלנו יש שקופים, אותם פליטים או זרים שאין להם זכות הצבעה, 40 אלף איש, הרבה מאוד אנשים שחיים בעיר שלנו, או אותם סוחרים שחיים בעיר שלנו ואין להם זכות הצבעה, מי מרצון ומי מכפייה. וצריך להכיר את העיר, ולא נכון לבוא מבחוץ ולצנוח עלינו, ועיר זה דבר מאוד מורכב, שבהחלט חלק ממה שאנחנו גם מביאות כנשים, זה היכולת לקיים יותר דיאלוג ויותר הכלה לכל המגוון שקיים. חברת הכנסת גרמן, כמי שהייתה במקום הזה, את יודעת לומר אם נשים ראשות עיר וראשות רשויות הן מנהלות אחרות מאשר גברים? אני חושבת שנשים הן בכלל מנהלות אחרות. אני חושבת שישראל מחכה לנשים בכל התחומים. זאת הסיסמה שצריכה להיות לקראת הבחירות האלה. כן, אנחנו הרבה יותר משתפות. קודם כל אנחנו פחות בטוחות בעצמנו, שזה תמיד טוב, אז אנחנו בודקות את עצמנו כמה פעמים, וכשאת פחות בטוחה בעצמך יש לך גם פחות אגו, אז את יכולה יותר להגיע לפשרות ולצוות. זה משדר חולשה אולי, יש כאלה שיתרגמו את זה כ... יכול להיות שזה משדר חולשה, אבל את יודעת שלפעמים לשדר חולשה זה גם כוח. את מתוך המקום, הזה, את באה ואת יכולה להשיג הרבה יותר. אני חושבת שהאגו שלנו הוא פחות מוחצן, ולכן אנחנו יכולות להגיע להישגים יותר טובים, אבל בעיקר, כמו שאמרה מיטל, יש לנו את היכולת להכיל, לשמוע, יש לנו את היכולת האמפתית. תמיד שואלים אותי, מה התכונה הכי חשובה לראש עיר? בעיניי ראש וראשה זה לא משנה, ראש יש גם לאישה וגם לגבר. אני חושבת אמפתיות, כי למעשה בסופו של דבר, ראש עיר מטפלת באנשים. וכדי לטפל באנשים, את צריכה אמפתיות. ואני חושבת שהאמפתיות יש לנו. יש לנו גם כושר ארגון, יש לנו גם כושר של עבודת צוות, אנחנו יודעות להכיר בניכר לטפל, אנחנו מאוד ציות. אז זה רע שבתחום הזה, בשונה מתחומים אחרים, שאנחנו רואים שיש יותר מנהלות, עדיין לא מספיק, בטח לא באופן יחסי לחלקן של נשים באוכלוסייה, אבל בתחום הזה של ראשי רשויות, יש כל כך מעט נשים שאפשר לספור אותן על יד אחת ועוד אצבע. המחיר הוא מאוד כבד. זה לא פשוט. להיות ראש עיר זה להיות... יש פחות ראשות עיר מאשר חברות כנסת, יש יותר רשויות מקומיות מאשר 120 חברי כנסת. האחוז הוא מזערי וחסר משמעות ומביש לדעתי. אבל זה מתחיל מזה שבאמת נשים, לא כולן, מוכנות לשלם את המחיר. זה מחיר של משפחה, מחיר של ילדים. אם יש לך ילדים קטנים, אז בוודאי שהרבה יותר קשה לך. ושוב, ואני חוזר ואני אומרת, לא גם כל אישה... גם לגברים יש ילדים קטנים. באמת, מי מטפל בהם? האישה בבית, לא הורית. באמת, בואי נהיה. עם כל ה-women lib, עדיין זאת האישה שנמצאת בבית, שמשכיבה לישון, שאם יש באמת ילד חולה או ילדה חולה, אז בדרך כלל האישה נשארת ולא הגבר. אין ספק שעדיין העול מוטל על כתפינו, ואישה חושבת על זה פעמיים, שלוש וארבע, וגם אני חושבת שבאיזשהו מקום עד היום, למרות שאנחנו מאוד מוצלחות, היום אני סיפרתי בכנס, באמת, בין בוגרי BA, MA ודוקטורט, הרוב נשים. נשים הם הרוב. איך אפשר לשכנע ציבור הבוחרים שמפסידים בכך שהם לא בוחרים נשים? אני חושבת שבוחרים יודעים את זה.
אני חושבת שנשים שיעמידו... איפה הפתק שלהם? אני קוראת לנשים להעז. אני קוראת לנשים להעז. אני מאמינה שאם תהיינה הרבה נשים, לא כולן תיבחרנה, זה ברור, זה תלוי בנסיבות. אבל יש סיכוי שתיבחרנה, ואני מאמינה שהיום הבוחרים, כמו שאמרתי, ישראל מחכה לנשים, גם הבוחרים מחכים לנשים, ואני רק רוצה לומר לך שבג'וליס, בעוד 10 ימים, יש כנס כדי לעודד נשים דרוזיות להגיש מועמדות ולהיבחר. כן, שכמו פרטריף יודע על זה? כן, הוא זה שיוזם את זה. אתמול הוא דיבר איתי, סלח פריף, וביקש ממני להשתתף. צריך להבין עוד דבר. במסלול הטבעי שבו ראש עיר לא מונחת מבחוץ, אלא מגיע מתוך המועצה, הרבה לא שורדים את ההישארות במועצה, כי המועצה, אם אתה לא סגן, היא בהתנדבות. כן. ולשרוד 5 שנים, אמא, מגדלת גם את הילדים, גם פרנסה, גם הכל, מאוד מאוד קשה בתוך המגיע. של המנגנון המונציפלי בכלל. הרבה מאוד שנים. וחושה של הדמוקרטיה המקומית. כי ברגע שרוב הנבחרים לא מקבלים שכר, ולא יכולים להקדיש את כל זמנם כדי לקרוא את החומרים, וכדי לבקר, או כדי לפקח, או כדי לקדם דברים, אז אנחנו מקבלים פקידות מאוד חזקה, ונבחרים מאוד חלשים. כן, שזה דבר, שזה עבודה של הכנסת. אנחנו ניסינו להביא, זאת אומרת, לי יש הצעת חוק שכנראה, כמובן נפלה, מפני שאני נמצאת באופוזיציה, אבל הצעת חוק שלי מדברת במפורש, אני עבדתי יחד עם נשים, עם מועמדות וחברות מועצה, הצעה מדברת במפורש על כך שהיא תהיה תמורה לחברות המועצה, לחברי מועצה בכלל, גם גברים וגם נשים. אני חושבת שזה חשוב מאוד. בכלל, בדמוקרטיה המקומית יש חוסר איזון בין הכוח המאוד מאוד גדול שיש לראש עיר, לבין הכוח המאוד מאוד מצומצם שיש למועצת העיר. צריך לומר שגם ראשי הערים אולי לא רוצים שחברי המועצה שלהם יהיו בשכר. ההתנגדות היא בעיקר. אין ספק שאם ראשי ההורים היו רוצים לעשות פה לובי, ועמדת השלטון המקומי הייתה בעד, אז החקיקה שמנסה להעביר גרמן הייתה יותר קלה. צודקת מיטל. אם את תבחרי, אז בטח יהיו לך דברים אחרים שיתרדו אותך. אני אומרת כאן, קבל עם ועדה, שאם אני אבחר, אני גם אפעל לחקיקה שתיתן תמורה וגמול לחברי מועצה, גם מזכורת זה לא מילה גסה, ואני גם אומר שאני אפעל להגבלת כהונת ראשי ערים. אני חושבת ש-20 שנה זה יותר מדי, גם 15 מספיק. 15 זה... אני חושבת שלוש קדנציות, כי ברשימה, בראשונה את עושה את מה שהשאירו לך, בשנייה את מתחילה לעשות את שלך, ובשלישית את רואה קצת פירות. הרביעית זה כבר יותר מדי, יותר מדי כוח. כן, טוב, עוד מילה אחת לסיום. יש איזשהו עניין במגזר הדרוזי, ניסיון של אחד מחברי הכנסת להלבין את הבנייה במגזר הדרוזי, זה משהו מוכר לך? להלבין את הבנייה? כן, בנייה לא חוקית. תראה, בכפרים, בכל המגזר, לא רק בדרוזי, בערבי, הרי את יודעת שאין, המתארים הם לא מתרחבים, אלא כל, אולי איזה 20 שנה, באחוזים מאוד קטנים, ואנשים וצעירים נאלצים הרבה לבנות בצורה לא חוקית, ללא היתרים, ומשלמים המון המון כנסות וכספים, עד שמרחיבים ועד שנותנים להם היתר, הם כל הזמן קצת בונים, קצת בבתי משפט ומשלמים כנסות. הכסף שהם משלמים לבתי משפט יכולים לבנות 2 בתים במקביל. וזה עבודה של הרשות המקומית, לפעול כל הזמן, להתאים את המתאר ואת השטחי בנייה לאחוזי צעירים שגדלים ומתחתנים ורוצים לבנות בתים משלהם. ומכיוון שבכפרים זה בנייה לרוחב ולא לגובה, אנחנו לא גרים בבלוקים, כן. אלא בתים פרטיים, אז השטח צריך להתרחב בהתאם. כן. למרות שהיום כן התחילו לבנות לגובה, וכן התחילו לחיות בסחירות. יש עוד הרבה מה לעשות. יש מלא מלא מה לעשות. סמירה רדה אמרן. תודה רבה לך, מיטל להבי, חברת הכנסת יעל גרמן, תודה רבה גם לך.